בימים האחרונים אני שואל את עצמי, איך זה שכל כך הרבה אנשים פוגעים בכל כך הרבה אנשים כרגע בעולם? לא מצאתי תשובה, אז התחלתי לחפש בי. אני הבנתי שהדבר הכי טוב שאני יכול לעשות לעצמי, גם כשכל העולם מתפוצץ, גם כשהקשר מתפורר, גם כששופטים אותי, כשמאוכזבים ממני, כשלא מרוצים ממני, הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות לעצמי זה להקשיב למה אני צריך, באמת. אגדיל ואומר שאולי זה הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות לאנשים שאני מכיר, ואפילו לעולם. לא משנה כמה הראש אומר, שים את עצמך בצד. במיוחד כשהראש אומר, שים את עצמך בצד. לנסות לראות תמיד את הצרכים שלי זה גם קשה. זה להבין שלפעמים הצורך שלי לא נהנה. לפעמים הוא פשוט לא יענה, ואין פתרון קסם להרגיש טוב יותר עכשיו. כמו הצורך בוודאות, ביטחון, בתקופה משוגעת כזאת של מלחמה. זה כואב וזה בודד, וזה לפעמים מרגיש כל כך בלתי נסבל שאני רוצה לקרוע את עצמי מהאור שלי ולברוח. איך זה קשור לאנשים שפוגעים באנשים? יכול להיות שאני ואתה סוג של מחוברים? כן, גם אם אף פעם לא נפגשנו. אולי קרה לכם שקראתם בחדשות על זוועות שקרו לאחרים והלב שלכם נשבר? חברה סיפרה לכם משהו מרגש והתרגשתם איתה כאילו זה קרה לכם. באתם למסיבה ענקית מלאה באנשים שחוגגים את החיים ונדבקתם, לא משנה איך הייתם קודם. או שבלילה שיקור צעק מתחת לחלון שלכם ואתם מתעוררתם. מחשבה מטרידה עברה בראשכם וקמתם בבוקר עייפים יותר. אז אולי אנחנו תלויים במין רשת כזאת. יכול להיות שאפשר לקרוא לרשת הזאת אנושות. ואם אנחנו מחוברים, אם כולנו על אותה רשת, זה אומר גם שאם אני לא מרגיש שייך, לא מרגיש משמעותי, לא מרגיש שרואים אותי, זה אומר שיש עוד כמוני. אולי גם את מרגישה ככה עכשיו? אז כנראה שגם השכנה וגם החבר וגם מי שעובדת איתי ואחותי ואלוהים אדירים, יש לפחות מיליונים כמוני בעולם כרגע עם אותם צרכים שלא נהנים. אם יש חור ברשת, אז הרשת של כולם קרועה. אפשר ממש להרגיש את זה לעולם. הוא מרגיש קצת קרוע עכשיו, לא? ואם יש רשת שחוברנו עליה יחדיו באופן מסתורי, אז אני רוצה להתפלל. אלוהים, יש כל כך הרבה אנשים פגועים, כל כך הרבה אנשים שצריכים להרגיש מוגנים עכשיו, להרגיש בבית, בדיוק כמוני. אלוהים עשה שימצאו בית מוגן לכל מי שאין לו. עשה שאמצא בעצמי. כי אם אראה לא רק אותך, אלא גם את החוט שמחבר בינינו, לעולם לא אוכל לפגוע בך שוב. לעולם לא יפגע אדם באדם, אם אותו אדם יראה גם עם רמז, גם אם לרגע, באורח נס, את החוט המקשר בינינו. לעולם לא יפגע יותר אדם באדם. אתם מבינים, אנשים שכואב להם מכאיבים לאחרים, ולהכאיב לאנשים זה כואב, והרשת נחלשת. לעומת זאת, כשאנשים נרפאים, מרפאים אחרים, ולרפא אנשים זה מרפא. הרשת מתחזקת עם כל מעשה סליחה, הבנה, חמלה. אלוהים, תן לי כוח. תן לי כוח. אלוהים, תן לי כוח לראות את הרשת שאני בתוכה. תן לי כוח לתקן את הקרעים שבה.
ותן לי כוח למצוא שותפים לעשות זאת יחד.